רוצים לשמור על חיים פעילים ובריאים יותר במקום העבודה? תכירו, המועדון החיפאי למקומות עבודה מקדמי בריאות, תוכנית של האגף לתכנון אסטרטגי בעיריית חיפה. המועדון החיפאי כשלעצמו אין לו אח ורע במדינה ואולי בעולם, זה מועדון ייחודי. הצלחנו להגיע למצב שבו יש לנו כמה עשרות חברות מאוד משמעותיות במרחב החיפאי שהן חברות במועדון. מודל העבודה של המועדון פותח על ידי אנשי המקצוע בעירייה. תחילה נרתמת הנהלת הארגון וממונה צוות מוביל במקום העבודה. לאחר מכן מלווה העירייה את מקום העבודה בתכנון התוכנית והוצאתה לפועל. אחת לשלושה חודשים נפגשים כל נציגי מקומות העבודה לדיון משותף והחלפת רעיונות. הישג נוסף שאנחנו יכולים לציין זה שיתופי הפעולה בין הארגונים, בין החברות, הרצון שלהם לתרום, והשיתוף פעולה הזה הוא מעבר למקומות עבודה מקדמי בריאות, זה מחזק את הקשר למקום. זה בא לידי ביטוי בישיבה נכונה, זה בא לידי ביטוי בתזונה נכונה, זה בא לידי ביטוי בפעילות ספורטיבית. הקימו באגד חוג יוגה עם מאמן כושר בשעות שיוכלו להגיע לשם גם הנהגים, שזה דבר שמבורך. בתחום התזונה, בחדר אוכל שלנו הפסקנו לטגן, עברנו לאפייה. יש לנו קבוצת פילאטיס למען העובדים, סדנה לגמילה מעישון, שיש לזה הצלחות ממש מדהימות. יש לנו עידוד של עלייה במדרגות. בכל קומה יש פוסטר. פשוט עשיתי חישובים שאם עולים כך וכך מדרגות, כמה מפחיתים במשקל, הכל קשור אחד לשני. לאחרונה היו אצלנו שני אגפים מעיריית חיפה. אגף אחד הגיע לסדנאות שעסקו בנושאי בריאות ספציפיים ובנושאי בריאות היקפים. שמו הרצאה על סטרס, מה המשמעות של סטרס, ואכלו ארוחת בוקר בריאה, ארוחה טבעונית, וראו שאפשר להיות שבעים גם בלי בשר, בלי מוצרי חלב. זה לא שמחר בבוקר העובדים נכנסים לחדר אוכל ואין יותר מטוגן וקיימת התרעמות מסוימת, לא. ישנם הרבה מאוד אינפורמציה לפני. בשבילי לעשות פעילות גופנית זה בריאות, חיזוק של הגוף, כיף, אנרגיה. זה גם עובדים יותר טוב. רואים מיום ליום יותר ויותר עובדים שמצטרפים לפעילות הזו. בסופו של דבר את יכולה לשמוע מכולם באופן חד משמעי, החיים שלהם נראים הרבה יותר טוב. הרבה יותר נמרצים, הרבה יותר בריאים. ככל שעובד יהיה בריא יותר, הוא ייתן לארגון תמורה יותר טובה. יש כאן סוג של win-win. אני אומר שאם אנחנו מצליחים להטמיע תרבות של בריאות במקומות העבודה, כל עובד או עובדת מביאים את התרבות הזאת הביתה. באופן אוטומטי מתחילים להשפיע על הבריאות במשפחה, באופן אוטומטי מתחילים להשפיע על הבריאות באוכלוסייה, וכך גם בעצם מקומות העבודה יוצאים נשכרים, וזהו החזון הגדול, שאנחנו נהיה עם בריא. אפשרי בריא, חפשו אותנו ברשת.